עליו, לא רק שהכל זה הלך, נשארתי עוד בחובות, וזיינתי גם את ההורים אבא שלי לא סיפר לי שהוא עושה את המהלך הזה, כן, אבל אין מה לעשות, אני אשמה, בעיניי. ולקחתי גם את ההורים שלי 10 שנים אחורה. ואז כל הזמן היו אומרים לי, היה נפלט להם, כאילו לא בכוונה. אחותי, גיסי, אחי. כן, אם לא היית מכניסה את אבא לאס, אם לא זה, אם לא זה, אם לא זה. וכל פעם שהם היו אומרים לי את הדבר הזה, הייתי רוצה לקחת סכין, וכן, אמיתי, ולחתוך את אחד משנינו עכשיו, ברגע זה. כי לא אני אשמה שאבא שלי עשה את המהלך הזה, אני לא ידעתי ממנו בכלל. אם הייתי יודעת שהוא מזרים צופים, אני הייתי שוברת את כל המשרד. אל תסתער על כלום, מה שצריך לקרות.